יאללה בלעדיי. שבת של ניצן, קומי לעבוד את הבורא, האווירו של כולם. ניצן, קומי, קדימה ניצן, נו קדימה. על מה מדברים? כן, אל תהרוג, על אפיק אימה, כן, נפשי תהרוג, אליך אלוקים. הולכת, ביי, נפלתי, הגעתי, אכלתי שני וזהו מה מלוח לך? מלוח לך, זה מלוח. לא. בראשית, את יכולה רגע לבוא לצלם אותנו? תגידו צ'ירס. למי שיש שמלה? לא. למי שיש נעליים ורודות? לא. מישהי הביאה סידור? לא. למי שפה יש מברשת שיניים? לא. למי שיש חתן? זה שבוע השביעי? וואי, עומד להיות מה זה כן? יצאת מהקווים. אל תשכחו לספר להם שהעתקנו את זה מאולפנת חורב, שהעתיקה את זה מישיבת נווה שמואל, שהעתיקה את זה קיצר, צולם ביום חול.